קודם כל, הקרדיט מגיע לך, שי. מה? כן. ככה שהוא לוחש לי בזה, הוא סיס לחנו. אז איזה שיר זה, וואו. יש עוד שיר שהייתי רוצה. אני לא זוכר את המילים שנפתחים, אבל אתה צילמת את זה בווקלי, וכששיתפתי את זה אמרת לי מה נזכרת פתאום. נו. משיר השירים. כי אז הוא קמו וזקינו כשהיו. כן, מה זה? כי אז הוא קמו וסבא בבא וווקלי. כשהו כשיועיל כאילו. יש את השבעתי, נכון. השבעתי זה... לא, השבעתי זה... הוא מבצע את זה גם. זה קליש. לא, אבל מי שמנגן את זה, מי שהלחין את זה, זה ברייר. וגם זה, אני חושב, זה... ברייר? סימני כחוי זום. סימני כחוי. מה ישבה, אני חושב לו פה... מה עם בחולצה, הוצאה? בחולצה, הוצאה, נכון. דיני, את לא יכולה... תסגרי את זה בבקשה. אני רואה, היה פה הרבה מאוד בקשות. קהל תהרוג. אה, נכון. תחשבו על הטונים. כן, פיר לאוני רוצים מאוד רבן דוד, זה דודי קפלר. בוא, אני נוהג מדי שבוע. מה? או שלי. מי שיש מקצועי. כן, יש לנו פה... בוא ספר קצת מי אתה, מה... אני אין הרבה מה לספר. למה? גובה משקל, היקף מותניים, רוחב כתפיים, צבע עיניים, מספר נעליים, מספר במשקפיים. טוב, את כל זה אנחנו יודעים, הלאה, חוץ מזה. אולי תשאל שאלות, אני אוכל לענות. קודם כל, איך קוראים לך? מאיר. מאיר מה? גולשבסקי. יופי, ואתה מגיע מי? אשדוד. מאשדוד, נכון. אתה איתנו כבר תקופה ארוכה ככה מאזין לשידורים, איך נחשפת אלינו? ספר קצת. איך נחשפתי? כן. האמת שבתור אחד שגדל על סרטי גרובייס. אתה לא נראה כזה צעיר, אתה אומר, גדלתי, אפשר לחשוב איזה זקן אני שאתה גדלת עליי. זה בסלנג, ככה מדברים. אוקיי. ו... אז אתה יודע, כשנחשפים לפייסבוק, אז רוצים, מחפשים את האמנים שגודלים עליהם. אוקיי, יפה. אז נחשפת, אהבת? אהבתי מאוד. אם אני כאן, סימן שאהבתי. לא, אמרת, בואו, צריך לשפר אותם. הנה, שלום למשל, דואג ש... דואג שזה. דיני, תהי עקבית עם השידור שלנו, שנוכל, מתי שמדברים על מישהו, שנראה אותו גם כן. יהודה, אתה גדלת על שמואל ארגמן? אני גדלתי על שמואל ארגמן לגמרי. מתי התחלת לקרוא את הספרים שלו? אני לא ממש, אני לא יודע קרוא וכתוב, אני נוהג להגיד, אז אני לא כזה קריין גדול. זה לא היה לפני גיל 10-11. כן. אז גם הוא התחיל לראות גרובייס בגיל 10-11. על הנרחי דקל ו... וואו, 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 שמואל. אלו בני הסכנה, וכן, לגמרי, שמואל ארגמן. מלכודת? לא זוכר הכל, כן, קצת, בואו שם. טוב, אתה תיתן לי כזה מוזיקה קרלי בכית רקע, ואני אספר סיפור... למוצא שבס. כן, אני בדרך כלל תמיד מספר סיפור, למוצא שבס אולי השבוע אספר קצת יותר מאחד. עכשיו אני ברשותך, אנחנו נדמיך אותך שיהיה... טוב, הסיפור הזה, יכול להיות שאני טועה בייחוס על מי מדובר, אבל ככל הנראה, אני שמעתי את זה לרב למלך מליז'נסק. רב למלך מליז'נסק הוא היה השלישי בסדרה לבעל שם טוב אחרי המגיד, בעל שם טוב המגיד מזריץ' ואחרי זה היה את רב למלך הוא ביחד עם אחיו רב זישה, רב זושה מהנפולי יצאו לתקופה ארוכה למסעות רגליים עד שהם התפרסמו בעולם, כשהם התפרסמו בעולם אז הוא קבע את מושבו בליז'נסק עד היום, ביורצת שלו, כ"א אדר, יש עלייה היסטרית לרגל. מכל העולם עולים, יש אמירה שאומרת שהוא הבטיח שמי שיעלה לקברו לא ימות בלי תשובה. אגב, אני זוכר בגיל 11, גיל 12,
הייתי עוד לפני נפילת חומות הברזל, שלא יכלו, תושבי ישראל לא יכלו עדיין להגיע לפולין. אני כבר עם אבא שלי לקחנו אזרחות זמנית בשוויץ וחצינו את הגבול לפולין. בכל אופן, איזה יופי, איזה מוזיקה, את רגע כיפית ככה. אז אתם, אם לא נשאיר לכם היום את מכנסי רחמה, אז לפחות אתם יכולים לשמוע את זה ברקע. מי שמכיר את רבי מיילך, אז התפילה הידועה של אדרה בתן בליבנו, אז זה רבי מיילך מליז'נסק. מסופר שפעם אחת, בתקופה היה מאוד מאוד קשה, לא ידעו, לא היו מכירים את גידול האתרוגים, לא ידעו לעשות את זה כמו שצריך. ולכן היה ממש סיפור בשבילם להשיג אתרוגים. שנה אחת, כל עיירת ליז'נסק, לא היה, כל העיר ליז'נסק, כל היהודים, אף אחד לא היה לו אתרוג אחד לברך את הברכה. הם היו ממש בלחץ, ויומיים לפני החג עובר שם איזה סוחר יהודי, ואפלא ופלא, שואלים אותו, יש לך אתרוג? והוא מוציא אתרוג, מה זה אתרוג משובח? כזה אתרוג שנים לא ראו בכלל, כי זה היה אתרוג ממש... צהוב, עם פיטם, עם גרט. כן, עם גרט, עם פיטם, בדיוק. בכל אופן, אומרים לו, בוא תישאר איתנו לחג, בוא תמכור לנו, אומר לנו, אין שום סיכוי, הוא היה עשיר גדול, הוא כסף לא דיבר אליו, וניסו ללחוץ עליו לכל העיירה, הוא היה, מה אכפת לי, אני? הביאו אותו לרב מיילך, רב מיילך ניסה לשכנע אותו, רב מיילך, כמו שנהגו להגיד החסידים, רב מיילך ניסה, לא הצליח בשום אופן לשכנע אותו. בצר לו, רב מיילך נתן לו הבטחה בלתי נתפסת, הוא אמר לו, אם אתה... נשאר איתנו, אני מבטיח לך מקום לידי בגן עדן. זה מסוג ההצעות, הצעה שאפשר לסרב לה, מה שנקרא. ורבי מיילך, והסכים היהודי הסוחר הזה להצעה הזאת. מה, רבי מיילך אומר, אתה תשב לידי בגן עדן? וכך היה. והוא נשאר לחג, הוא מגיע לחג, הוא כמובן לקח בית מלון גדול מאוד, מכובד, כיאה לאיש עשיר. וכשהוא מגיע בסיום התפילה, הוא נכנס לחדר להחליף מהברקט של הרקל, מהסוג הזה לסוג הזה, מסמלה לסמלה, אומר הדיני. והוא רואה שעל השולחן דולקים שתי נרות, ארוך השולחן, עכשיו זה יום ראשון של סוכות, מה זה פה? כמובן הורז את כל מהרת על איזה מגש, את כל המילקס והפילטה וכל מה שצריך, עם כל ה... ויורד למטה לסוכה של בעל הבית מלון, דופק בסוכה, שואל אותו, פותח לו על זה ככה את הטיפה את הדלת, הוא שואל אותו, יו, מה אתה רוצה? ומה זאת אומרת, יום ראשון של סוכות, הזמנתי אצלך חדר, תן לי להיכנס לאכול, זה, מה שמת לי את זה בחדר? אתה יודע שאני יהודי. אומר לו, מצטער, הזמנת מקום בחדר, לא הזמנת מקום בסוכה, הוא נורא כעס, כמו כל יהודי ממוצע, אני אתלונן עליך, אני אגיד לך, אני לא יהיה אצלך, אני לא זה. שום דבר לא עזר, הוא כמובן בשלו, אין שום סיכוי. אתה לא נכנס אצלי לסוכה. ככה הוא מטלטל עם כל המגע שלו, הוא הולך לסוכה של השכן, דופק אצל הדלת ככה עם המרפא, כי הוא מלא עם דברים, והוא פותח לו את הדלת, גם כן ככה חריץ, שואל אותו, מה? עושה לו, יו, אומר הדיני, כן, יו, מה? אז הוא אומר לו, לי שבסיקה, נו, אפשר? אומר, מצטער. הוא אומר, כאילו, מה הקטע שלכם? כאילו, יהודי בא לבקש מקום לסוכה, מה הסיפור? עובר עוד סוכה, עוד סוכה, עד סוכה, עד שהוא הבין שזה קטע, מה שנקרא קטע מסריח, סידרו אותו, ארגנו לו את האמבוש הזה, והוא לא עושה חשבון ישר לסוכה של רבי מיילך. עם כל המגש, הוא מתפרץ פנימה, מניח את זה, אומר, רבי למה? מה? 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 לא מגיע לי סוכה? כאילו מה, בגלל שאתם עושים לי דווקא, בגלל שלא הסכמתי וכן הסכמתי, רק בתנאים? אומר לרבי מיילך, אתה רוצה, תוותר על ההבטחה, תוותר על ההבטחה, קח סוכה. אומר, אבל זה לא פייר, זה לא הוגן. אומר לו, בסדר, חיים לא הוגנים, אתה רוצה, תוותר על ה... הוא נשאר, עכשיו נשאר לו דילמה מטורפת. הוא מוותר על הסוכה, הוא מוותר על ה... הוא מוותר על ההבטחה. אז הוא אומר, טוב, אני אוותר על הסוכה, כאילו, מה... והוא אומר, רגע, אם אני מאמין, הרי אני מאמין, נכון? והרי למה אני עשית את כל העסקה הזאת בשביל לקבל מקום בגן עדן? אז אני מקבל מקום בגן עדן ולא מקיים את המצווה... אחד המצוות החשובות, וביום הראשון, ובברכה הראשונה של לישה בסוכה, הוא אומר, רב מיילך, בסדר, ניצחת, קח את הברכה הזאת, ביטרתי.
דוד מלך מחייך חיוך רחב ואומר לו, לא באמת התכוונתי, אני רק רציתי את זה שתוותר, ועכשיו לפחות קנית ביושר את המחיר.